שלום גולשי סללום טק, שלום דותן שכטר, אהלן. היי, מה נשמע? טוב, נלך ישר לעניינים, או שאתה רוצה שנעשה איזה סמול טוק בינינו, על איך איזה שבוע היה, כי אני הבנתי... מה שבא לך? אוקיי, טוב, נמשיך עם זה הלאה, כי אני הבנתי שאתה קצת מעוצבן על מה שקורה בכלל בחקיקה האחרונה, אבל אוקיי. מסתבר שאם אתם כותבים לכם טוויטים בטוויטר ואתם מתכננים לטוס לארצות הברית, תימנעו מלהגיד שאתם הולכים להרוס את ארצות הברית, ותימנעו מהתחביב הזה ללכת לחפור את לחפור החוצה את מרלין מונרו, את הגופה של מרלין מונרו, לחפור אותה החוצה. אוקיי, בוא נדבר בעצם על מה שהיה. זוג בריטי עשה את הדברים האלה, כתב את זה בטוויטר והגיע לארצות הברית ונכלא, נכנס לכלא. בוא תמשיך מכאן בעצם. כן, זה מדובר על הזוג ש הם פרסמו שני טוויטים, אחד זה היה על זה שהם הולכים להשמיד את ארצות הברית, ואחד זה להעלות את הגופה של מרלין מונרו. עכשיו, ברגע שהם הגיעו לשדה התעופה בלוס אנג'לס, עצרו אותם שם, עיכבו אותם, עשו להם, הכניסו אותם לחדר חקירות שם, ודיברו איתם על זה, והכניסו אותם למאסר לכמה שעות. ואחרי שהם יצאו מהמאסר, הם תחזירו אותם לבריטניה. כן, אסרו להם להיכנס לארצות הברית. תשמע, בגלל שני הטוויטים האלה. תראה, הם הגיעו ללוס אנג'לס. ואנחנו יודעים שאם אתה מדבר לא יפה על מרלין מונרו בלוס אנג'לס, הסיכוי שאתה תחזור תהיה שלם, זה לא... זה כמו להגיע לממפיס ולרדת על אלביס. חי, אתה לא תחזור משם, זה לא... אני חושב שמה שפגע בהם בעיקר זה היה... הפגיעה בקדושתה של מרלין מונרו, לדעתי. כן, הם בהחלט לא הראו שם שום כבוד לגופה. כן, לגמרי. קודם כל, אני חושב שהיא חיה באושר ואושר עם אלביס פרסלי, הם איפשהו שם בקנטקי, לדעתי, הם שם, חיים שם. יכול להיות, או בטנסי, אני לא יודע. בממפיס, לא, בממפיס. אז בוא נראה עוד חדשות, טוויטר ככה מתחילה לצנזר טוויטים. אגב, למה הם לא צנזרו את הטוויט הזה? זאת אומרת, את של לחפור את מרלין מונרו החוצה, אבל אם כבר... אבל טוויטר, על פי החלטת חוק אמריקאי, הולכת לצנזר... לא, זה חוק אמריקאי או שאני טועה? זה מדיניות עכשיו של טוויטר, שמאפשר... מאפשר לגופים, לממשלות, לבקש צנזורה של טוויטים, של פוסטים מסוים, של טוויטים, כן? של טוויטים. מילות מפתח וטוויטים וכן. זאת אומרת שאם אני אומר שאני רוצה ללכת לחפור את קברה, זה פשוט תעשה העניין הזה. זה דוגמה, כן. כן, או לא יודע, אם אתה מדבר על טיבט איפשהו בסין, אז ממשלת סין יכולה לבקש מטוויטר לצנזר את כל זה. זאת אומרת שהמדיניות היא אנחנו פתוחים לצנזורה, אני אומרת. כן, תתחילו להכניס את הבקשות. או יותר נכון, אנחנו סגורים לצנזורה, זאת אומרת, אנחנו... ומסתבר שעוד מהלך שנובע מזה, היא הולכת גם לצנזר טוויטים בעבר. זאת אומרת, אם בעבר קטעתם... רטרואקטיבית. או על איראן יכול להיות אפילו, זאת אומרת, יכול להיות שממשלת איראן תבקש שיפסיקו לדווח שם על הפגנות באיראן, לצורך העניין, זאת אומרת. כן, כן, כל הסיפור שהיה עם האביב הערבי, Arab Spring שהיה, בהחלט, הטוויטר בהחלט נתן לזה איזשהו פוש וגרם, אולי לא דווקא גרם לזה לקרות, אבל נתן לזה בהחלט איזשהו פוש רציני ו... ועכשיו מדיניות צנזורה כזאת יכולה... שמה שיכלנו לקרוא פעם יצנזר בדיעבד, זאת אומרת, אם חכו לנו את העבר הטוויטר של הטוויטים. את הטוויטים, נכון. מה, וגם את כל הספאמבוט האלה שהיו כל כך כאילו, זה גם אותם הם חכו? חבל, זה חבל, כן. כל הפוסטים האלה על ויאגרה, כן. היסטוריה, היסטוריה. לא, אבל זה באמת מדכא שטוויטר, זאת אומרת שהייתה, שהרימה איזשהו דגל, אתה יודע, לזכותה יאמר שנגיד גם שהיה את וויקיליקס, אז טוויטר המשיך לעבוד, זאת אומרת,
ואני יודע שפייסבוק היו מוחקים תמיד, וטוויטר, ותמיד היו מוחים ומהפכנים וכאלה, היו מוחים לטוויטר, בשביל, כי שם זה היה כזה פתוק, זאת אומרת לא היו סוגרים, לא היו סוגרים טוויטרים, לא היו סוגרים דברים, היה... כן. גם, גם, גם אנונימוס נמצאים, החשבון הרשמי, נכון? כביכול של, של אנונימוס נמצא על טוויטר. מה, מה עובר על טוויטר? מה עובר על טוויטר? האם אתה יכול להגיד לזה אבל ב-140 תווים? אני אנסה. הייתה... זהו. לא, הייתה לפני, בזמן, לפני חודש בערך הייתה השקעה של, של, אני חושב זה היה... נסיך או מישהו מערב הסעודית, הייתה השקעה גדולה שלו בטוויטר, ויש שמועות שרצות שאולי בגלל זה המדיניות הזאת מתחילה עכשיו. וואלה. כל העניין הזה, אבל לא יודע, אבל זה בהחלט, זה בהחלט משהו ש, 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 שצריך לגרום לאנשים לחשוב פעמיים על, על, על המאה הבאים לסמוך, תמיד. כן, לא, לסמוך על הרשתות הללו, כי הרשתות הללו בסופו של דבר מורצות על ידי חברות ש... הם אינטרס. שיש להם את הבאנם ליין שלהם, זאת אומרת, הרעיון שלהם הוא להרוויח כסף. ואם אנשים רוצים שבאמת זה יהיה פתוח, אז הם צריכים להשתמש בחשבון. אותי בעיקר מתיג העניין הזה של... רגע, מה הם רוצים צריכים לעשות עם מי שרוצה להילחם בפה? לא, אם הם באמת רוצים להסתמך על, על משהו ש, ש, שיהיה הרבה יותר קשה לצנזר לפחות, mm-hmm. או לסגור, אז הם יכולים להשתמש בפלטפורמות יותר פתוחות. לדוגמה, כמו שדיברנו בזמנו על, לפייסבוק, יש את דיה ספורה, שזה אלטרנטיבה פתוחה, ויש את, לטוויטר יש את אידנטיקה, שזה פלטפורמה פתוחה, למייקרובלוגים, בדיוק מה שטוויטר עושה, אבל על פלטפורמה פתוחה. אנחנו צריכים יום אחד לדבר, אולי אפילו עכשיו זה זמן לפתוח את זה, על למה באמת הרשתות הפתוחות האלה, שהן באמת אפילו אידיאולוגית מבקשות לקדם עניינים, למה הן לא זוכות לפופולריות כזו? אני חושב שחלק מהעניין הוא, קודם כל, זה, יש להם הרבה פחות משאבים בשביל לקדם את עצמם. משווה. זה דבר ראשון, הרבה אנשים כן, הרבה כסף, אתה צריך כסף בשביל לקדם את הדברים האלה, אבל לפעמים... לפעמים גם בגלל שהפופולריות היא יותר נמוכה, אז השינויים לא נעשים תמיד בקצב כזה גדול, אבל אם יותר ויותר אנשים מצטרפים לפרויקט הזה, אז בהחלט משהו שיכול להשתנות. טוב, בוא... אוקיי, טוב, האמת שכן, טוויטר, מה שיותר, אותי יותר מדאיג מהבחינה הזאת, באמת שמוחקים גם את העבר, זאת אומרת, זה ממש בעייתי, כי זה ממש לצנזר דברים ש, אתה יודע, ככה עברו מתחת לרדאר, ויש לזה איזושהי משמעות אפילו היסטורית, להתחיל למחוק בדיעבד, אתה מזכיר את ה... 1948 וכאלה, שאנחנו משחקים עם האמת ו... אוקיי, מיניסטריון האמת של טוויטר, לצורך העניין. טוב, מסתבר ש... 84 את מתכוון? 1984, מה אמרתי? כן, 48. משהו ישראלי. כן, זה הגרסה הישראלית. 1948 אמרתי? וואו, איזה... טוב, יאו. אתה יודע, 1984, בסדר. טוב, בוא, יצא לך פעם, אתה רצית פעם להצביע לפאקמן? אם כבר להצביע, אז כן, פאקמן נשמע כמו נציג אידיאלי, כן. צריך להצביע אופציה כזאת להצביע לפאקמן, אני מסתבר שגם אם לא רצית להצביע לפאקמן, באחת ממכונות ההצבעה, voting machines, תצליחו לפרוץ אליהם. ולהחזיר משחק פאקמן כמובן כהלצה, אבל להראות שבעצם... זה הוכחת, כן, הוכחת ה... ניתן לחדור לדברים האלה, וזה משמעותי מאוד, זאת אומרת, אתה יכול להשפיע על מי יבחר, אתה יודע. כן, יש, זאת, הסיפור עצמו הוא יחסית ישן, אבל הוא שווה להזכיר אותו בגלל הבחירות המתקדמות עכשיו בארצות הברית, אבל... מה שקרה הוא שקבוצת חוקרים הצליחו לפרוץ לתוך אחת מהמכונות האלה. חוקרים או חוקרים? לא, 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 זה קבוצת חוקרים, לא זוכרו מאיפה, מאוניברסיטת מישיגן ומפרינסטון.
מישיגן לא בטוח שהם חוקרים אמיתיים. לא, אוניברסיטת מישיגן. חוקרים, בסדר. אבל הם הצליחו לפרוץ למכונה הזאת, למרות שהמכונה מפורסמת, לפחות על ידי החברה באתר שלהם, כמה שנקרא tamper proof, אי אפשר לפגוע או לשחק עם המכונה, זאת אומרת, היא מוגנת מפני זה. ויש גם על המכונה כל מיני חיבורים שאיזשהם חותמים שאמורים למנוע את ההתערבויות האלה, שברגע שאתה מנסה להתערב בזה אז החותם נשבר, אבל הם הצליחו לעקוף את החותמים האלה ופשוט... כן, הרעיון לשים על זה פאקמן זה פשוט היה בשביל להדגים שהם יכולים לעשות את זה, אבל אם הם יכולים לשים פאקמן הם יכולים לעשות כל דבר על המכונה הזאת. וזה די... זה די בעייתי. אז מה, חוזרים לפתקי הצבעה כמו בישראל? זאת אומרת, פתקים לבנים? הפתקים עדיין, לשימוש בהרבה אזורים בארצות הברית, אבל זה איזה מין מאזן של חלק זה הפתקים וחלק זה המכונות. אבל זה שדבר כזה אפשרי זה בהחלט בעייתי. כן, לגמרי. אז כן, זה קצת מקשר לבחירות של עכשיו בארצות הברית, אבל אתה יודע, אם אין במי לבחור, אז למרות ש... תמיד אפשר לבחור בפאקמן. מה? חוץ מפאקמן, לא, למרות ש... פאקמן יאכל את כל האויבים, אנחנו לפחות יודעים את זה. זה במצע שלו. מה זה? לא שמעתי? המצע של פאקמן לפחות כולל את זה שהוא יאכל את האויבים. כן, לא, אבל בהקשר הזה גם אני לא בטוח איזה פוליטיקאי יגן על הדברים האלה שתומת ירב מידע האלה. זה כבר משהו שתלוי במדיניות של הממשלה, להעביר איזשהו, יש תנועה מסוימת לפחות לפתוח את הדברים האלה, כי כל העניין הזה עם המכונות הללו הוא שיש הסכם עם חברות מסוימות, והחברות האלה מייצרות את המכונות הללו, והן לא ממש פתוחות לציבור. כן, דבר ראשון שהן צריכות להיות, הוא אין מה לעשות, הן צריכות להיות קוד פתוח, משהו שאתה יודע מה קורה שם בפנים, לפחות ש... כי זה משהו מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אנחנו נגיע לזה בהמשך, גם על שימושים חיוביים, שימושים אזרחיים בקוד פתוח, אנחנו נמשיך את זה אחרי זה באוטובוס, במערכת האוטובוסים בניו יורק, אבל בואו נתקדם קצת הלאה, אם אנחנו מדברים על מדיניות, מסתבר שיש אנשים ש... במדיניות שלהם הם לא רוצים לחתום את פיירט ביי, מה קורה בהולנד, זאת אומרת, מה קרה בהולנד עם פיירט ביי? בואו ככה... כן, מה שקרה עם פיירט ביי, שאמרו לספקיות בהולנד שהן צריכות לחסום את פיירט ביי לגולשים מהולנד, וזוג ספקיות החליטו שהן לא ממש מעוניינות לעשות את זה. לא מעוניינות. כן, לא מעוניינות לצנזר את האתר הזה, אחד מהאתרים הכי פופולריים באינטרנט. ספינת הדגל, איך קראנו לזה? ספינת הדגל של הפיראטים, כן. לגמרי, ספינת הדגל של הפיראטים. ספינה פיראטית לחלוטין. אז, ועוד חדשות מפיירט ביי, הם מאפשרים הורדה של real object download. מה זה בעצם אומר? זה אומר שהם יציעו להורדה קבצים. זה לא שהם מציעים, זה שהם הם הוסיפו את האופציה הזו של היחסון שם, שמאפשר לאנשים לחפש בקטגוריה של ההורדות הללו, שמיועדות למדפסות תלת מימד, שאתה תוכל להוריד קובץ שהוא בעצם אובייקט שתוכל להדפיס במדפסת שלך. אוקיי, אז כן, אבל אתה גם צריך מדפסת כזאת, שהיא לא ממש... זה, כן, המדפסות עצמם, כן, המחירים שלהם יורדים כל הזמן, והן נהיות יותר פופולריות, אבל כן, אתה כמובן צריך את המדפסת בשביל זה. אוקיי, אז בעצם חידוש מעניין של פייר, רגע, אז בעצם, זה עד עכשיו דברים שהם היו לא חוקיים, זאת אומרת, זה היה משהו שהוא לא, שהוא מוגן לזכות... לא, אם הנושא הזה, אם יש עליו... סיורת יוצרים או לא, זה תלוי ב... זה יהיה תלוי באובייקט עצמו, אם זה נמכר על ידי חברה מסוימת, אבל
אבל זה, הם פשוט נותנים את, את האופציה שם לחיפוש. הם הוסיפו קטגוריה נוספת לחפש את זה גם, בנוסף לוידאו ולאודיו ולמשחק. זאת אומרת שכרגע זה אופציה, זאת אומרת כרגע אם אתה רוצה לחפש real object, המקום היחידי כרגע לתכנים כאלה זה בפיירט ביי? לא, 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 אפשר למצוא את זה בעוד, אפשר למצוא את זה מאוד מקומות. אז למה פיירט ביי נכנסו לזה? זאת אומרת מה הסיבה שהם נכנסו לזה? אני חושב שהם פשוט רואים שזה נהיה יותר ויותר פופולרי, אז הם הכניסו את האופציה הזאת. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לאחת הפינות החביבות עליך לדעתי. דרך אגב, קוראים לזה פיזיבולס. פיזיבולס. פיזיקל אובג'קטס, כזה, פיזיבולס. אוקיי, אז נעבור עכשיו לפינה, ככה לסגמנט של... שאני יודע שהוא חביב עליך ומעצבן אותך נורא. בתקופה האחרונה, זכויות יוצרים, סופה, אקטה, יש פה איזשהו חדש, TPP, בוא נתחיל, ממה יוניברסל עושות לראפרים שלהם? כן, זה יוניברסל מיוזיק גרופ, שזה מחלקת המוזיקה של, כן, של יוניברסל, שהחליטו... החליטו בעצם להוריד וידאו של שלא היה להם זכויות יוצרים עליו. זה משהו שכבר ראינו קודם כשהיה את כל העניין הזה בזמנו עם מגה אפלוד. כן, משיר נפלא. מגה אפלוד, פלאפלאפ. שלא ממש עזר להם, אבל כן. אגב, שיר בחורבן, הייתי מוריד אותו רק כי הוא גרוע. כן, אבל... אז מה שקרה הוא שהם בעצם הורידו את השיר הזה, את הוידאו הזה, שלא היה להם שום זכויות יוצרים עליו. אוקיי. ואולי הם הציגו איזושהי בעיה בכל המערכת הזאת של ההורדת וידאוים של יוטיוב. במנגנון האוטומטי יש איזה מנגנון, נכון, שמזהה שירים, ואז אתה יכול להוריד אותו. כן, יש מנגנון אוטומטי שמזהה את השירים ומזהה את הוידאוים ומאפשר להם. כן, אבל יש גם אפשרות לבעלי זכויות יוצרים לשלוח בקשה ליוטיוב בשביל להוריד את הדברים האלה ידנית. אז זאת אומרת שיוניברסל הסירה וידאו שלא קשור אליה בכלל, לא של בעלי זכויות יוצרים שלה, מנעה מאומנים, בוא נציג את זה בצורה קצת יותר אולי דמגוגית, אבל מנעה מיוצרים שלא קשורים אליה, להעלות את זה, לשתף את היצירה שלהם, להגיע לקהלים חדשים, להגיע לקהלים. כן. דרך יוטיוב. אוקיי. כן. כן, אתה יודע, דיברנו על זה קצת שכל האולפנים הגדולים וזה, הם לאו דווקא משרתים לא את הציבור ולא את האומנים. זאת אומרת, בהרבה הרבה מקרים, למרות שאני עדיין, אני יודע שאתה לא תסכים איתי, אבל אני חושב שעדיין האופציה הזאת של מיסוי מסוים על מדיות או על ספקיות אינטרנט או על, זאת אומרת, למצוא איזשהו חלק, אני לא יודע מה, שברירי אחוז שילכו לפצות אומנים לאיזה קרן לרווחה של אומנים שנפגעים מהורדות מחוקיות. ואז אני חושב שהבעיה היא... ואז לפתור את כל העניין הזה, זאת אומרת, זה איזשהו מס שהציבור צריך לשלם. אני יודע שאתה לא מסכים, כי אתה אומר, מה, אם אני לא מוריד, וזה... לא, לא רק זה, לא דווקא כל ה... איזשהו מין, אתה יודע, איזשהו פתרון ביניים כזה, אני חושב. אני לא מסכים גם בגלל שהרבה מהאנשים לא דווקא מורידים, והם כן קונים את הדברים האלה בצורה חוקית, וזה פשוט נותן את ה... שם את המס הזה על כולם, אבל גם לא כל האומנים נפגעים מזה. זאת אומרת, יש... אני חושב שהפתרון לבעיה הזאת הוא שהחברות והלייבלים האלה צריכים לחשוב על המדיניות שלהם. משהו שעבד להם עד עכשיו, הם צריך להשתנות. הם צריכים אולי להתחיל לשלם קצת יותר טוב לאומנים עצמם, כי האומנים עצמם מקבלים חלק מאוד מאוד קטן ממה שנכנס שם, והם צריכים בהחלט לשפר את השירות שלהם. זה לא משהו שרק אני אומר, זה משהו כמו, העליתי את זה בזמנו, היה, יש שירות סטים, יש את החברה שמריצה את זה, ואלף, הם מרוויחים, זה שירות פלטפורמה להפצת משחקים, וזה שירות מאוד מאוד מצליח, בגלל שהם מספקים אותו כמו שצריך, השירות עצמו הוא נעשה כמו שצריך והוא עובד, אנשים קונים את זה.
זה פשוט משהו שהם צריכים לחשוב מחדש על כל המדיניות הזאת שלהם, במקום לתקוף את האינטרנט, להשתמש בו בצורה חכמה. תראה, וגם דיברנו בזמנו על כל העניין הזה, שבעצם יש כבר מודלים כלכליים, אני לא זוכר שאני שילמתי לגוגל, והיא נתן שירות, או לפייסבוק. זאת אומרת, אפשר למצוא מודל שבו השירות ניתן בחינם, והרווחים הם לאו דווקא ישירים מהגולש. לא, או לא דווקא זה, אפילו אם, אתה יודע, אם הייתי יכול לקבל את כל לדוגמה, הייתי יכול לקבל את כל המדיה שאני רוצה בתשלום יחסית קטן חודשי, במקום ללכת ולמצוא את זה במקומות אחרים, ולקבל אותו כשהוא יוצא במקומות אחרים. אתה יודע, אם סרט עכשיו יוצא בקולנוע, אבל אני לא יכול ללכת לראות אותו בגלל שהוא לא נמצא באזור שלי, ואני חייב לחכות חצי שנה עד שהוא יגיע, אז זה קצת בעייתי, בגלל זה משהו צריך לשנות. אני חושב שהפתרון, אני עדיין חושב שהפתרון של ניסוי כללי גורף על, נגיד, שוב, יכול להיות שזה דרקוני, אבל אני חושב שזה פשוט יגרום לכולם לפתום את הפה באיזשהו אופן. זאת אומרת, הגולשים יוכלו להוריד תכנים בלי להרגיש שהם עושים איזו עבירה, יפסיקו לרדוף אותם עם כל החקיקות המטורפות האלה, והאומנים יקבלו, האומנים, החברות הקליטים יקבלו איזשהו נתח מכל העשייה הזאת, כי אני קראתי באיזשהו מקום, אני חושב אפילו מגה אפלו תרסמו את זה, שהם משהו כמו 10% מהגלישה באינטרנט, משהו כזה, נכון? מגה אפלו? מגה אפלו, היוו נתח מאוד משמעותי מהגלישה באינטרנט בכלל. שהם 10%, זה די הרבה. יותר או פחות? לא, נראה לי שזה יותר מדי. אוקיי, גוגל, פייסבוק, טוויטר, יוטיוב, הרבה מזה. אוקיי, אז יכול להיות שאני מגזים, אבל הם דיברו על נתח די משמעותי, על מיליוני. אני בטוח שהם היו, כן, אבל שוב, אבל אני לא חושב שמיסוי כללי זה יפתור את העניין הזה, אני חושב שהם פשוט צריכים לשפר את השירות, כי יש דוגמאות שמצליחות, שמספקים שירותים כאלו, אבל החברות, ה-MPA וה-RIA מחליטות ללכת עם הראש בקיר ו... להידבק עם להישאר עם השיטה שעבדה להם עד עכשיו, אבל הזמנים משתנים. היא גם לא כל כך עבדה להם, בוא נהיה כנים. לא, אולי היא הייתה עובדת להם לפני 20-30 שנה, אבל... תחיל את תביעת כסף עבור כן. כן, אבל האנשים עכשיו מסתובבים עם פלאפונים, והם רוצים את כל המידע, את כל המדיה הזאת אצלם ביד, ולעשות סטרימינג לכל דבר, ולראות את זה עכשיו, ולא ללכת לקולנוע ולראות את זה שם. עד זמנים משתנים, הם צריכים להשתנות עם הזמנים. אגב, מעניין באמת כמה השפיעה ההורדה של מגה אפלוד על, אתה יודע, על המהירות גלישה בעולם. מעניין כמה זה השפיע. זאת אומרת, ואיך זה השפיע בכלל, אתה יודע, שזה, הבנדוויץ, אתה אומר? כן, כן, פתאום הייתה כזה הנחת רווחה של האינטרנט. אני בטוח שאנשים שהעלו לשם דברים והורידו משם דברים הלכו כבר למקומות אחרים. יש עוד הרבה אתרים. אוקיי, בואו אנחנו ככה בגבוש הזה של הדברים שקשורים לחוקים של צנזורה. צנזורה זה שם כללי או זכויות יוצרים, איך שאתם רוצים להתייחס לזה. אז מסתבר שתעשיית הזכויות היוצרים, copyright, אינדסטרי, מה הולכת עכשיו לצנזר את מנועי החיפוש? זאת אומרת, רוצה לרדוף גם אחרי מנועי החיפוש? זה הראש? כן, זה משהו שקורה בבריטניה כרגע, אבל זה... הם בדיונים מאחורי דלתות סגורות על זה שהם רוצים להחליט לצנזר אזורים מסוימים ממנועי חיפוש כמו גוגל, בינג ויאו, לצנזר תוצאות חיפוש מסוימות. זה משהו שאין איזשהו חוק שעבר, זה פשוט משהו שבדיונים כרגע. אבל זה חלק מהגל הגל הכולל הזה של כל החוקי הצנזור האלה. שהם רוצים לצנזר תוצאות חיפוש? כן, תוצאות חיפוש שלא... שלא מתאימות להם. תוצאות חיפוש שהם טוענים שפוגעות בזכויות יוצרים. אוקיי, ומסתבר שיש גם איזה בן, אפשר לקרוא לזה, של אקטה, שזה הפעילות באירופה, נכון, דיברנו על זה שבוע שעבר, אני חושב. כן, אקטה עצמו כבר נחתם. איך, מה? אקטה עצמו כבר דיברנו עליו קצת, אבל הוא נחתם, הוא עבר. נחתם, הוא עבר באיחוד האירופאי. כן,
זאת אומרת, הוא חתום כבר, כן. אוקיי, וקוראים לו TPP? Trans-Pacific Partnership Agreement, נכון? TPA, אולי הייתי אומר, אבל בסדר, TPP. שמה אומר? שהוא בגדול גרסה אגרסיבית. זהו, זה הרעיון הכולל של ה-TPP, של ההסכם הזה, זה לא דווקא על זכויות יוצרים, אבל יש שם אזור מסוים שקשור לזכויות יוצרים. הוא בעיקר מדבר על זה שרוצים להאריך את הזמן שהזכויות יוצרים תקפים בארצות הברית ובכל שאר המדינות שתומכות בזה, ולהעביר עונשים יותר כבדים על כל עניין. זה מין המשך כזה לאקטה. להוסיף okay, עוד אז, קצת לעניין. אז כמו שציינת, האיחוד האירופאי חתם על אקטה, אבל הצרפתים הוציאו אותו מזה? זאת אומרת, מה קרה בצרפת? MEP, יש איזה משהו... כן, החתימה עברה, אבל הייתה התפטרות של... של, של, של נציג, הנציג צרפתי בעקבות החתימה הזאת. הוא חבר באיחוד האירופאי. שהתפטר בזעם בעקבות, נכון? זה מה שהיה בהפגנתיות בעקבות החוק הזה. אז בצרפת זה לא עובר בעצם? או שזה עבר באיחוד האירופאי וזה כולל גם... לא, שזה עבר, אבל פשוט התפטר... עכשיו בוא נדבר בעצם, דיברנו על סופה, אקטה, TPP, עכשיו גם על הדבר הזה. ומסתבר שאנחנו ככה קצת דיברנו לפני זה, ומסתבר שכל החקיקה הזאת, הכוללת, הרחבה הזאת, בסופו של דבר היא לא נלחמת בדברים, בעוולות, בסכנות הבאמת אמיתיות של האינטרנט, כמו דארקנט, שדיברנו על זה, שרשת אפלה, רשת אפלה בעצם זה בעברית, שמאפשרת פעילות כלילית, עבריינות ממש, מפדופיליה, דרך סחר בסמים ובנשק. וסופה לא מטפלת בזה. סופה וכל החוקים האלה שהם כביכול באים להגן על נפשם הרכה של הגולשים ועל זכויות היוצרים, לא מטפלת באחד הדברים החמורים ביותר של האינטרנט, שזה הדארקנט. כן, אבל כמו שדיברנו, אז סופה ופיפה, פיפה, נכון, גם פיפה. שבעצם מה שהם רצו להשתמש בשביל לחסום אתרים הוא ה-DNS blocking, ודיברנו על זה שזה לא יעזור, שגם את זה אפשר לעקוף בצורה מאוד קלה. נכון. אז כל החוקים הללו פשוט, הם נכתבים על ידי אנשים שלא ממש מבינים את הטכנולוגיה. זאת הבעיה, הם לא מטפלים בבעיה האמיתית. הם פשוט נותנים... רק פה אני חייב לתקן, MEP זה Member of Europe Parliament, כן? הפרלמנט האירופאי. כן, חשבתי שזה עוד חוק. אוקיי, אז בעצם כן, אז סופה וכל החוקים האלה לא מגינים, נכון, אפשר לעקוף אותם כמו שדיברנו, אבל באמת אין איזשהו איזה אקט נגד, לא יודע, דארקנט אקט, או משהו כזה שנועד באמת להילחם בדברים המזעזעים האלה שקוראים בדארקנט. זאת אומרת, כאילו עושים לנו איזשהו מין סופה ווש כזה או משהו כזה, שאמרו לנו, כן, אנחנו מטפלים וזה, אבל תכלס בדברים, אני גם לא חושב שסופה מצנזרת, נגיד, פורנוגרפיה או דברים, אתה יודע, פורנוגרפיה היא מותרת, אבל לא חושב שהיא נלחמת נגד פורנוגרפיה קשה, או נגד, אתה יודע, דברים שהם באמת חריגים. כן, היא לא נותנת מענה לזה. לא, כל הרשתות האפלות האלה לא ממש ייפגעו מכל העניין הזה, בגלל שהן לא נגישות בדרכים הרגילות שאנשים ניגשים אליהם, ניגשים לאתרים באינטרנט. אז הם ימשיכו להיות מתחת לרדאר, הם ימשיכו... כן, דבר ראשון, הן מוצפנות, זאת אומרת, הן מוצפנות וגם אנשים לא מגיעים אליה, אז הרבה יותר קשה לחסום אותם, אבל... אבל כן, החוקים האלה לא ישפיעו. לא נוגעים עליהם. לא נוגעים בהם. ואני חושב שזה, אתה יודע מה, אני כבר רואה את הניתוק בין הפוליטיקה, בכלל העולמית, לבין הציבור. אני מניח שאם היה איזה אקט עכשיו עולמי נגד דארקנט, זאת אומרת, אתה יודע, לגייס כוחות עולמיים, אינטרפול,
אתה יודע, FBI, באמת להפעיל אותם נגד זה, ולא נגד לתפוס איזה ניו זילנדי ג'ינג'י ש... ש... בסדר, יכול להיות שהפעילות שלו היא לא הכי חוקית בעולם, בסדר, אני לא... זה, אבל אני מניח שאם היו תופסים איזושהי רשת של פדופיליה, של סחר בסמים, או סחר בנשק, בוא נגיד את זה ככה, סחר בנשק, דברים שהם באמת... אני מדבר על סחר שהוא מסייע לגורמים מאפיונרים, אתה יודע, לגורמים שהם באמת פליליים, כבדים, הרי הם משתמשים בדארקנט הזה, לא, גם עבריינים קטנים, אבל אני מניח שהעבריינים הבאמת גדולים משתמשים בזה. אם הייתה מלחמה נגד זה, אני חושב שרוב הציבור לא היה מתקומם, או שזה לא היה מפריע לו גם, אבל... לא... התאבלות הזאת לזכויות יוצרים ולקשקושים האלה, בוא נקרא לזה תחת, זה קשקושים. כן, אנחנו... ניתוק של הציבור? לא, כי אנחנו רואים שכל החוקים האלה, בסופו של דבר, יש... אגב, שהם לא יעילים. כן, לא שהם... כן, הם לא יעילים, אבל אנחנו רואים שכל החוקים האלה שבחדשות, בחודשים האחרונים, יש שני גופים שתמיד נמצאים שם איפשהו מאחורי החוק הזה, וזה ה-MPAA וה-RIA. זאת אומרת, זה איגוד הסרטים ואיגוד המוזיקה בארצות הברית, הם מאח... הם, יש להם כוח דחיפה מאחורי כל החוקים הללו. גם מחתרת העירית, מחתרת הללו... העירית גם. כן, יכול להיות. ורון ג'רמי. אבל החוקים האלה, אין להם שום... כן, אין להם שום מטרה, אין, זה לא חלק מהמטרה שלהם לחסום את הדברים האלה שבאמת פוגעים. הם שם בשביל, הם לא לעשות, זה לפי איך שזה נראה, הם שם בשביל לשרת את האיגודים הללו. אגב, ככה זה נראה, הם תוקחים בזה. על רון ג'רמי. אם אני לא טועה, הוא באמת מתנגד, הוא בעד חוקים, אני לא ראיתי איזה סרטון, שהוא אומר שזה פוגע בפרנסה שלו, הפצה לא חוקית של הסרטונים, של הסרטים שלו. אוקיי. אם אני לא טועה, ראיתי איזה התגייסות של הרבה כוכבי פורנו שהם נגד... למרות שהייתה, כן, כן, אני חושב שהם כן. למרות שחלק מהאתרים שהצטרפו לבלאקאוט שהיה, הם אתרי פורנו. כן, להחשכת שהייתה לפני שבוע וחצי. אז אולי רון ג'רמי, לא יודע, לא, אולי רון ג'רמי לא תומך בסופה, אבל הבנתי שהוא רוצה, שהוא תומך ב... אם אני לא טועה, במלחמה נגד, לא הוא, בכלל תעשייה שזה, תומך, מתנגדת להורדות הלא חוקיות של... אוקיי, בסדר. מגה אפלואוד, מסתבר שמשתמשים מגה אפלואוד, מתכננים לתבוע את ה-FBI על עיבוד של כבשים? זה יעבור? יכול להיות שהם, כן, אולי זו תוכנית, זאת אומרת, לעשות את זה, אבל לפי מה שנראה לי לא יקרה עם זה הרבה. זאת אומרת, זה משהו ש... אפילו, אתה יודע, אני חושב שזה יהיה אנשים שאלו לשם כבשים לגיטימיים, אבל זה לתבוע את ממשלת ארצות הברית בסופו של דבר זה משהו שעולה לה הרבה מאוד כסף והרבה מאוד זמן ולא נראה לי שיצא מזה משהו. אוקיי, מסתבר שעוד אנחנו מדברים קצת על פיירסי ועל פיראטיות ועל הורדות לא חוקיות וזה, המנכ"ל, המנהל של Angry Birds אומר שפיירסי is good for business, זה טוב לעסקים, פיראטיות. למה הוא אומר את זה בעצם? כי זה עוזר לך להפיץ את העסק, לא בעצם, זה מה שאני מבין. כן, זה עוזר להם להגיע ללקוחות חדשים, שאחרי זה, שלפחות שנחשפים למוצרים שלהם, ואחר כך נהיים לקוחות משלמים, לקוחות לגיטימיים. וגם מסתבר שתעשיית הבידור, אנחנו דיברנו על זה, היא נהנית מזה, זאת אומרת, איזה... המלחמה הזאת היא קצת... לתחושתי היא קצת כבשת הרש באיזשהו אופן, כי מסתבר שהתעשייה, גם דבר שבוע שעבר, היא דווקא בצמיחה. זאת אומרת, אנשים קונים הורדות חוקיות. כן, זאת אומרת, כל העניין הזה גם העניין של, כמו עם המנכ"ל של החברה שמייצרת את Angry Birds, יש גם את הדוגמאות האלה של אומנים שאומרים ש... שהם אוהבים את ההורדות הלא חוקיות, בגלל שאנשים פשוט נחשפים למוצרים שלהם, לשירים שלהם, למה שהם מייצרים, ואחר כך באים לראות אותם. אז פשוט נותן להם קהל נוסף, אבל כן, יש פוסט שפשוט מציג את זה שתעשיית הבידור, המוזיקה והסרטים בהחלט בעלייה. כן,
צומחת בעקבות הפיראטיות בעצם. כן, שהם מרוויחים, הם מרוויחים די טוב. זה לא, זה לא שהם בחוץ הומלסים מחפשים נדבות. לא, אני גם בטוח, תשמע, אני, כולנו צורכים הרבה יותר בידור ותרבות מפעם, בגלל שזה נגיש ובגלל זה. אני מניח שאם היינו צורכים פחות, גם אם אנשים היו צורכים פחות פיראטי, פחות תוכן, אז הם גם היו פחות צורכים לסרטים. זאת אומרת, הם נחשפים לזה. וברגע שיש להם את כל האופציות, אז פעם הם קונים, ופעם הם משלמים על זה ככה, ופעם הם רוכשים את זה דרך פה, ופעם הם רוצים לראות את זה, זה. זה מה שהתחושה שלי, כמו שאתה אומר, תואמים את זה, ואז הם כבר מתרגלים ל... כן, לא, אם ראיתי סרט של במאי, שאולי הושג בדרכים להיות לא לגיטימיות, אהבתי את הסרט, ואחר כך הלכתי לראות סרט נוסף שלו בקולנוע. יש, כן, החשיפה הזאת, החשיפה הנוספת, זה שזה מגיע לשווקים חדשים, זה בהחלט... למרות שבשוק התוכנות, אם אני לא טועה, אולי דווקא זה הרבה פעמים בתוכנות של מייקרוסופט, שלפעמים התוכנות הפרוצות הן מאובטחות יותר מהתוכנות עם הרישיון, אם אני לא טועה, נכון? הם פחות נהיים באגים, נכון? יש איזה עניין כזה. באיזה הקשר? לא, זאת אומרת, זאת אותה תוכנה, אבל היא פרוצה, אבל לא דווקא שהן... אולי יותר מובטחות. אולי יותר נוחות, פחות מגבלות, היא פחות מגבלות, אני חושב, אני לא זוכר, היה איזה משהו שקראתי את זה. אולי פחות מגבלות, אבל יותר מובטחות, לא דווקא. אתה אומר, לא, זה לא. אוקיי, מסתבר... אבל כמו תמיד יש אלטרנטיבות פתוחות שלא חייבים ללכת ולהשתמש בכל הזה, אבל זה כבר. זה כבר תמיד. אוקיי, אז הטלפון שלך, אם אתה עושה לו תהליך שנקרא רוטינג? רוטינג או ג'לברקינג. אוקיי, שזה למה זה לפרוץ את המכשיר שלך. הולך להיות בקרוב לא חוקי. שוב פעם, מסתבר שהוא היה לא חוקי פעם, יכול לפרוץ למכשיר הפלאפון שלך, שאתה משלם עליו ומיטב את הספה, לפרוץ אליו הולך להיות לא חוקי. מה בעצם... אנחנו מדברים פה, זה מתקשר למה שדיברנו עכשיו על זכות יוצרים, אבל מה זה אומר בפועל? כן, שאם אתה הולך ועושה את ה-jailbreaking במקרה של האייפון, שזה מאפשר לך, פותח לך אפשרויות, אחת מהן היא להתקין אפליקציות שלא דווקא דרך אייטונס, או רוטינג לאנדרואיד, או בעצם לעשות דבר כזה לכל פלאפון, בגלל סעיף מסוים ב-DMCA, ב-Digital Millennium Copyright Act, בגלל שהוא הולך לפוג עוד מעט, אז דבר כזה הולך להיות לא חוקי. ולעשות דבר כזה במכשיר שאתה קנית, שהרמת האבסורדיות בזה היא פשוט לא תאמן. אפשר להגביל את זה אתה קונה אוטו, אבל אתה הולך... כן, אתה לא יכול לפתוח את המנוע, אתה לא יכול להחליף את ההגה או משהו, זה בהחלט... זה לא ממש המכשיר שלך, אתה משלם עליו, אתה זה, קנית אותו, הוא לא שלך. הוא לא שלך. הוא לא שלך, אתה קנית, שילמת משהו וירטואלי, אתה משלם על זה, זה לא באמת המכשיר שלך. כן, שזה חוזר לסיפור שדיברנו עליו לפני כמה תוכניות, על זה שמייקרוסופט רוצים לחסום את הארם. שבעצם אתה קונה את המכשיר, אבל אתה לא יכול לשנות בו את מה שאתה רוצה לשנות. בואו נדבר קצת על חדשות טובות מעולם הקוד הפתוח. מסתבר שדיברנו על זה מההתחלה, מערכת האוטובוסים בניו יורק מאפשרת לעקוב אחרי תנועת האוטובוסים, נכון? זה מערכת קוד פתוח, מאפשרת גם לגולשים, לסטודנטים, לקבל גישה לזה, כן. לקבל גישה וגם לעדכן מיקומים, נכון? ושעות הגעה ודברים כאלה? זה, כן, זה ה-MTA, שזה Metropolitan Transportation Authority. אוקיי. איך הם אוהבים ראשי תיבות האמריקאים, יאללה. אם זה לא ראשי תיבות, זה לא תופס, זה לא עופר פשוט. כאן איתה לזכור. אני אגידו שסופה זה פשוט... Stop Online Piracy Act, זה פשוט לא יעבור. כן. צריך לבטל את זה, כן, אוקיי, אז מה קורה שם ב... אז הם, כן, הם משיקים את ה... משיקים מערכת שהם בנו על קוד פתוח ועל סטנדרטים פתוחים, ביחד עם סטארט-אפים מקומיים בניו יורק ועם סטודנטים
מאוניברסיטת ניו יורק שם. המערכת מאפשרת להם, לאנשים לקבל מידע בזמן אמת על, על, על תנועת אוטובוסים בעיר. אוקיי. בארצות הברית יש, בניו יורק יש הרבה מאוד אוטובוסים, יש יותר מוניות, אבל יש די הרבה אוטובוסים. וזה מאפשר גם למפתחים שרוצים לקבל גישה למידע הזה, בשביל לפתח אפליקציות שמבוססות על המידע הזה. כן, אז זה גם מאפשר את זה. מאפשר לקבל גישה דרך האינטרנט או דרך SMS, דרך הסמארטפונים. אז בעצם, אם אני מבין נכון, זה מערכת ממש שיתופית, קוד פתוח, שמאפשרת לאזרחים לקחת חלק, לאזרחים, סטודנטים, לא משנה, לקחת חלק פעיל, בעצם איזושהי מין פעילות אזרחית כזאת שעוזרת לאנשים על בסיס, אני משתף במידע שלי ואתה יודע מתי מגיע אוטובוס, זאת אומרת, זה הרעיון בעצם, נכון? המידע עצמו, כן, המידע עצמו נאסף באופן אוטומטי על ידי ה-GPSים, אבל החלק ההוא שהסטודנטים עזרו להוסיף... ה-GPSים שעל האוטובוסים. כן, כן, החלק שהסטודנטים עזרו להוסיף, הוא משתמש במה שנקרא טכנולוגיה Dead Reckoning, שזה בעצם החישוב של המיקום של האובייקט לפי המיקומים הקודמים שהיו. זה בגלל שלא בכל מקום בניו יורק, בעיריית ניו יורק, יש קליטת GPS טובה, בעיקר בגלל ה... גורדי שחקים שם או באזורים מסוימים. הם מתגלו ידנית את המיקומים של התחנות או דברים כאלה? הם משתמשים בחישוב הזה לבצע את, מבצעים את החישובים האלה בעזרת הטכנולוגיה הזאת, ה-Dead Reckoning, בשביל לחשב אוטומטית את המיקום של האוטובוסים על פי ה-GPS שהיה קודם. זה אוקיי. פשוט כדי שזה יהיה זמין. הנה, ממשלת ישראל היקרה, באמת, פונה פנייה נרגשת אליי, ביום סגרירי זה. קחי את הקוד הפתוח ותעשי פרויקטים כאלה מגניבים ויפים. זה עובד, ובאמת, אפשר לעשות פעילות חברתית, פעילות אזרחית, מעולה עם הטכנולוגיה, ו... אנא. זה גם משהו טוב לסטודנטים, לתלמידים. אנא להיכנס לכל זה. כן. כל העולם הזה. אוקיי, מסתבר שהנה, עוד, הנה, ואנחנו עוברים מקוד פתוח שעושה משהו טוב, לקוד סגור שכנראה עושה משהו לא טוב. סימנטק, צריכו לפרוס לקוד המקור של סימנטק, רק הבהרה, סימנטק היא תוכנת המתחה. היא חברה שמתעסקת... לא, היא חברה, כן. חברה שמתעסקת בתוכנת המתחה? כן, מייצרים את נורטון, נורטון אנטיבירוס. נורטון אנטיבירוס. ומי שגנב את זה זה אנונימוס? לא, זה היה קבוצת האקרים, בזמנו זה היה שזה קבוצת האקרים הודים ש... לא במקרה הזה, כן. אבל גם המקרה עצמו הוא יחסית ישן, הוא היה לפני כמה שנים, אבל זה שעכשיו היה את כל הסיפור שרוצים לפרסם את זה, וסימטק בעצם יצאו בהצהרה שהם מציעים ל... מציעים ללקוחות שלהם לבטל את תוכנת PC Anywhere. זו תוכנה שמאפשרת גישה מרחוק לאנשים להתקין על המחשב שלהם ומאפשר להם לגשת מרחוק. הם מציעים פשוט ללקוחות שלהם לבטל את התוכנה, כי כנראה שמשהו בקוד לא כתוב כמו שצריך. רגע, רגע, אתה אומר פה משהו מאוד משמעותי. סימנטק אמרה לאנשים שיפסיקו להשתמש עם זה, עם PC Anywhere. כן, זאת אומרת, החשש של סימנטק הוא ברמה שהתוכנות האלה הן פשוט contaminate, זאת אומרת, הן לא יכולות לפגוע בגולשים, במחשב שלנו. כן, הם מתהליכים של הוצאת תיקונים לבאגים שהם חושבים שנמצאים שם, אבל כן, הם מציעים את האנשים ש... בוא נשאל את השאלה, שאלת מיליון הדולר, אם היו עובדים עם קוד פתוח, זה יכל להימנע? יש שלל, זאת אומרת, שלל מערכות גישה מרחוק שהם קוד פתוח, שבשימוש די נרחב, בעיקר על שרתים, שנמצאים, שמשתמשים בהם
בעיקר בשוק העסקי, בצורה די גורפת. זה לא שאין באגים בקוד פתוח, אבל בגלל הטבע שזה פתוח, זה מאפשר להרבה יותר אנשים להסתכל על הקוד ולמצוא את הדברים האלה בצורה הרבה יותר מהירה, ולטפל בהם בצורה הרבה יותר מהירה. צריך להזכיר שמדובר פה על משהו מ-2006. אוקיי, אז בואו נדבר, אוריינות כלכלית, אני מניח שהמוסד הזה, לא יודע כמה אתה מתחבר אליו, אוריינות והיכולת לפענח ולקרוא מידע, אז אוריינות כלכלית זה בעצם היכולת לפענח ולקרוא מידע כלכלי. עכשיו, מה הרצון הזה להתעסק בזה גם באמת בא מאיזשהו רעיון של... שבעצם האינטרנט מאפשר לנו, ראינו את זה לדעתי בשנים האחרונות, ויכול להיות שכל חוקי הצנזורה הם תגובה לתגובה של האנשים למידע שנחשף. בזמנו דיברנו על, לא דיברנו על זה, אבל אני בעצם דיברנו על, על כל מיני אתרים שחושפים את מקורות המימון של פוליטיקאים. יש את אתר שנקרא MapLight.Congress, ובאמת אתרים שככה פותחים את הקונגרס, שמציגים את התורמים הגדולים לכל חברי הקונגרס. זה מתקשר קצת לעכשיו יאיר לפיד, לא יודע, יאיר לפיד, סוג של כוכב, סוג של רון ג'רמי ישראלי, רץ לפוליטיקה, והוא יצא בקמפיין של איפה הכסף. ואני מציע לא להסתמך על יאיר לפיד בשביל לדעת איפה הכסף, כי באינטרנט יש המון המון אתרים, כמו שציינו עכשיו, MapLight ו-Open Congress, שמאפשר לכם לדעת באמת איפה הכסף, אומנם בארצות הברית, בישראל יש לנו כמה יוזמות, הייתה יוזמה אחת בעיריית, יש עכשיו באמת את תקציב, תקציב המדינה שמפורסם, יש בעיריית תל אביב פתחו איזושהי לפחות תקציב העירייה וחפפו אותו איזשהו טופס אקסל מורכב כזה שעשו שם איך נוכל את התקציב. ובהמשך לזה גם אני חושב שהאינטרנט הוא כלי מצוין גם לעשות השוואת מחירים ולדעת איפה הקנייה יכולה להיות חכמה יותר ויעילה יותר ולא רק על פי גחמות של אתה יודע שזה קנה עכשיו, אינטרנט מאפשרת לדעת לפענח, לקרוא וגם ליצור מידע כלכלי. עוד דבר, גם בישראל עכשיו יש כל בועת הנדלן בישראל, אז יש אתרים שבאמת בלוגרים ישראלים, אחד הבלוגרים שנקרא בועת נדלן, שעוסק בפיינוח של מהלכים כלכליים בישראל. מעניין לעקוב אחרי זה וללמוד אחרי זה. Urban Dictionary, אתה מכיר את האתר Urban Dictionary? כן, משתמש בו הרבה כשעולה איזה משהו, איזשהו ביטוי שאני לא מכיר. כן, ביטויים באינטרנט. אז אתה יודע, גם ככה קצת לדבר על סלנג באינטרנט, זה שפה כבר בפני עצמה, שפה שקיימת כבר 20 שנה? לא, פחות, 15 שנה. באינטרנט? LOL, OMG. לא, באינטרנט אתה יכול גם לעקוב אחורה לכל העניין הזה של התקופת ה-BBS'ים. אוקיי. שגם שם היה... אתה יכול לתת איזה שהוא, אתה יודע, אני קצת הייתי, לא הייתי כל כך ב-BBS. ב-BBS'ים, לא, ב-BBS'ים התחיל כל מה ש... אומוטיקון, נכון? כן, גם כל העניין הזה של מה שנקרא ליטספיק, שזה בעצם ההחלפה של מספרים באותיות או באותיות אחרות, כמו ליט זה בעצם אליט, אבל זה כתוב L33T. סקייט, זה ההחלפה הזאת. סקייט. כן, כל העניין הזה היה בשביל, כן, התחיל שם ב-BBS, בשביל... אתה יודע, פשוט אני מעלה את זה עכשיו, כי זה החלק שלי של התרבות אינטרנט, שזה שפה בפני עצמה, זאת אומרת, יש לה הרבה מוטיבים והרבה משמעויות, שבעצם, כמו שאתה יודע, אתה גם משלב את המספרים, היא גם משפיעה על אופן הביטוי שלנו, זאת אומרת, זה קצת מוזר, אני לא כל כך נתקלתי במי שאומר LOL,
אבל אתה יודע. אני נתקעתי בזה. מה, אתה נתקלת? כן, לא דרך האינטרנט, אנשים שפעמים פוגש, מדבר איתם. LOL, שאומרים את זה, LOL? כן. אומרים את זה? כן. אני פגשתי בג'ק, באמיר, מג'ק ואמיר שאומר את זה, אבל לא נפגשתי. טוב, עוד קצת נקודה שיותר קשורה אלינו, האם... תחום שגם קשור לתחום הייצוג שלנו, דואר זבל. אז בעצם אחד הדברים שבשנים האחרונות, אני לא יודע, צריך עוד לבדוק את הנתונים האלה, אבל נראה שדואר הזבל מאבד באיזשהו אופן קצת מגדולתו, בעקבות גם חקיקה בישראל, יש חקיקה נגד דואר זבל, חקיקה די גורפת שאוסרת כל הוצאה של מייל פרסומי, וזה לצד קידום במלוא חיפוש. עכשיו, לא, יש גם קידום שהוא קידום זבל, אפשר להגיד. ובעצם אתה יודע, צריך למצוא את האיזון הזה בעצם, גם מותגים וגם אנשים צריכים למצוא את האיזון הזה בין דואר, שלא יהיה דואר זבל, לבין קידום במלוא חיפוש, שלא ייתן לך תוצאות זבל בעצם, ולא תגיע למקומות שהם לא רלוונטיים. אני חושב שהירידה הזאת... לא, אני לא מצליח שיש ירידה בדואר, אני אומר בישראל מרגישים את זה בגלל חקיקה, אני לא יודע מה המצב בארצות הברית נגיד, אני לא יודע מה המצב שם. לא, זה משהו לא חוקי להפיץ דואר זבל, אבל חלק מהעניין הזה הוא שאולי הירידה הזאת היא שיש שיקום של הטכנולוגיה. אני אומר בישראל זה לא חוקי, יש שיקום מגמה... בקשר להתייחסות לזה, זאת כן, אומרת. כן, אבל יש תמיד שיפור של הטכנולוגיית האנטי-ספאם, בעיקר גוגל, כן. הם שם בחוד החנית מבחינת העניין הזה, ויש גם את כל המייקרוסופט, דווקא הולכים חזק אחרי הרבה מאוד בוטנטים. הם סוגרים הרבה בוטנטים. כמישהו יעזוב את הבוטנטים לנפשם, שמישהו יתן להם... כן, מייקרוסופט לא אוהבים את הבוטנטים, הם לא רוצים לתת להם לחיות בשלום. כן. אבל העניין ש... כן, זה בגלל שרוב הבוטנטים האלה נמצאים על Windows. זאת אומרת, זה כמובן בגלל חלק מהסיבה היא שהפופולריות של Windows, פשוט... בייחוד XP, XP עדיין מערכת הפעלה מאוד מאוד פופולרית, ישנה אבל פופולרית. אוקיי, טוב, יש גם סיפור משעשע של שלחו ספאם שאומר שאם שמזמינו אותך לקחת כסף בחינם, $10,000, הוא איזה סטודנטים, או סטודנטים או איזשהו משרד פרסום, שלחו דואר זבל ממש עם האותיות הגדולות האלה וכל מה שצריך, והם באמת נתנו בסופו של דבר $10,000 לאחד ענה, היה שם איזה בחור אחד שענה והם באו אליו ושיתו לו כאילו לראות כמה הם, למעשה לדעתי מה שהם הראו שם שזה לא אפקטיבי כי הרוב לא ענו, הם זכו את האנשים ואנשים לא ענו, אבל אתה יודע בהקשר הזה אני חושב באמת צריך להיזהר שהקידום במלוא חיפוש לא יהפוך לקידום זבל ושהדואר זבל יהיה גם אפקטיבי, זאת אומרת יפסיק להיות דואר זבל ויחזור להיות דואר אפקטיבי, זאת אומרת שבאמת שמישהו מציע לך להגדיל to enlarge your penis, אז שהוא יעמוד מאחורי זה. כן, לפחות יהיה משהו. לא, הבעיה... הבעיה שכל דואר היום שאתה מקבל שהוא... שבעצם פרסומת זה משהו שאתה בטח לא ביקשת אותו. לא, אבל אני מקווה שיתנו לך ערך אמיתי לדואר. זאת אומרת, אני חושב דרכים ששימוש עם מדריכים, או עם כל מיני פרסים מסוימים. אני חושב שזה קצת חוזר עם כל הקטע של הקופונים האלה, שאנשים מחפשים איזשהו מוצאים ודילים, אז הם, אתה יודע, שהם באים והם רוצים להירשם לתוכן איכותי, או תוכן רלוונטי, או תוכן שמוזיל להם את העסקה, או תוכן שהוא מעניין להם, אני חושב שזה יכול... שזה יכול להיות איזשהו פתרון בדואר זבל, אם אתה נותן ערך אמיתי ולא סתם שולח לעשרות אלפי אנשים או מיליונים מתוך שאיפה שעל אחד זה יעבוד. למה? כי אני חושב שהאינטרנט היא לא מס מדיה במובן הזה שכך דואר זבל יתייחס. אומר, אני אשלח למיליון אנשים, אחוז אחד יפנה אליי והנה העסק שלי יתקדם. אני חושב שזו טעות, אני חושב שהאינטרנט היא כל הרעיון
בבסיסו הוא להיות רלוונטי ולהיות נישתי ולהתאים את עצמך לקהל עצמך. כן, אם יש משהו מאחורי המייל הזה, אז כן, יש לזה. כן, טוב. האם יצא לך למצוא, לא יודע, אולי תחפש את זה בגוגל, אושר באינטרנט? עדיין לא, אני מחפש, תמיד מחפש בגוגל. תחפש בבינג, שם תמצא את האושר. שמעתי שביהו אולי יש את זה. אז מסתבר שיש, למרות כל התפיסה הזאת, ולמרות שאתה גם אומר שלא מצאת, מסתבר ש... שיש איזשהו מחקרים שאומרים שדווקא יש קשר חיובי בין שימוש ברשתות חברתיות כמו פייסבוק להפוך אותך לאדם מאושר יותר. אבל שוב, זה גם מוגבל, אתה יודע, זה גם תלוי עד איזה רמה ותלוי עד מהי כמות החברים שלך שאם אתה נגיד משתמש הרבה באינטרנט אז אתה דווקא, הסיפור שלך לקבל דיכאון הוא דווקא גבוה יותר. קיצור, צריך לדעת איך לאזן בין אינטרנט לבין עושר, אבל מסתבר שאתה אפשר למצוא עושר גם אם משתמשים בכמות המסוימת, לא לצלול לאינטרנט, אבל אתה יודע, להשתמש בכמות מוגבלת או במינון מסוים באינטרנט, אפשר להיות אדם מאושר גם. טוב, בוא נדבר על איזשהו נקודה שאני הייתי רוצה לדבר עליה, על נקודה שאני נקלטתי עליה, יצרתי, הייתה המחאה חברתית בישראל בקיץ של 2011, בקיץ האחרון, עדכנתי אותך על זה בזמן אמת, ועדכנתי אותך גם בעזרת ערוץ וידאו שפתחתי שם, ואחד הדברים האלה זה התחלתי לחשוב על איך בעצם אתה מגדיר מבחינה קולנועית ערוץ יוטיוב. מצד אחד, אם אתה לא עושה וויביסוד, אז מה ההגדרה של זה? זאת אומרת, זה מין איזשהו סרט מתמשך שאתה אף פה לא יודע מה, אולי אתה יודע מה ההתחלה שלו, אבל ההתחלה היא כרונולוגית, היא לא התחלה סיפורית, היא לא התחלה של העילה, ואתה לא יודע באמת מתי הסוף שלו, כי אתה כל פעם מעדכן וכל פעם קורה שם. אתה יודע, זה, אני חושב שזה מאתגר גם את תחום הקולנוע מצד אחד, וגם את האינטרנט. אך נקודה למחשבה, אני רואה שאתה מאוד זורם איתי בדיון הזה. לא, יש, זה איך להסתכל, כן, איך להסתכל על המדיה החדשה, כן, איך להגיד. לא, אבל זה לא רק המדיה החדשה, אגב, אחד המונחים שהרגיזו אותי נורא השבוע זה שאנשים אומרים שהאינטרנט היא מדיה משלימה. משלימה למה? אוקיי. כן, זה משהו בפני עצמו, זה בדיוק. זה לא נפרדת, אבל אומרים לי, זה מדיה משלימה, משלימה לטלוויזיה. לא נראה לי, יש הרבה מאוד, יש הרבה מאוד אומנים שחיים באינטרנט, שזה הדבר המרכזי שלהם. כן, טוב, תלוי באיזה מנוע חיפוש הם משתמשים. לגמרי, בבינג הם יוצאו. אז בעצם, אחת התהיות שאמרת, אולי שווה להגדיר את זה באיזשהו מונח חדש של קולנוע, בלתי נגמר, קולנוע מתמשך, או משהו בעצם, כי גם אותו ערוץ שפתחתי, הוא כל הזמן עודכן, אבל פתאום היו לי הפסקות של כמה ימים, ופתאום עכשיו אני יכול לפתוח אותו מחדש, אתה יודע, הוא לא, וגם ההתחלה שלו בעצם, זה לא הייתה ממש ההתחלה שלו, אין שם באמת התחלה, אין שם סוף, כי גם הסרטון הראשון שעלה, הוא לא באמת הסרטון, סרטון כזה אקראי שהעליתי רק, אתה יודע, להתחיל את העניינים שם, וחלק מהווידאו העברתי גם בשידור חי, לא דרך זה, דרך יוסטרים. זאת אומרת, זה איזשהו מין מצב כזה שהוא פלואידי כזה, אתה יודע, הוא נזיל מאוד, אני לא יודע בעצם אם אתה נחשב קולנוען שאתה עושה את זה, אם אתה נחשב בלוגר, או אם אתה נחשב בלוגר, או אם אתה נחשב משהו טלוויזיה, זאת אומרת, מה שאני חושב שמותח את הגבולות של הקולנוע, של המדיה, וגם של האינטרנט, אתה יודע, לא להתייחס ליוטיוב רק כמקום לאחסן סרטים, אלא גם כמקום ליצירת סרטים ולאופן שימוש בהם, כבלוק שלם, אתה יודע. אני חושב אולי בעתיד, קולנוענים פשוט ייצרו ערוצי יוטיוב, וזה יהיה הסרט עצמו. זאת אומרת, הגלישה בתוך הערוץ עצמו, תהיה הסרט עצמו. לא יודע, אולי אנחנו מתקרבים ליום הזה, לדעתי אולי אפילו אנחנו כבר עברנו אותו, וכבר יש את הדברים האלה, אבל אתה יודע. זה אחד הדברים שעלו לי כשאלה. מבחינת, זאת אומרת, לפחות מבחינת סדרות, או דברים קצרים יותר, הם חיים ביוטיוב, או באתרי שיתוף וידאו,
לא, הם לא ממש מתאימים גם למדיה אחרת. אתה לא תלך ותראה אותם בטלוויזיה או תראה בקולנוע. הם מתאימים ליוטיוב. זה דברים ש... זה המקום שלהם. יש פה עוד נקודה שרציתי לדבר עליה, כך אולי רק ברמיזה, יכול להיות ששבוע הבא נרחיב על זה, בין תחבורה לאינטרנט, שזה יותר רציתי לגעת בנושא בעצם של ככה איזושהי נקודה למחשבה, שאני חושב שצריך ליצור איזשהו קשר בין התפיסה התחבורתית באופן כללי בעולם, לבין התפיסה התקשורתית של האינטרנט. אנחנו צריכים ליצור שהיכולת שלנו להגיע מנקודה א' לב' צריכה להיות כמו היכולת שלנו ליצור קשר עם נקודה א' לב', ואז אתה יודע, אולי נהיה במצב שבו אנחנו גם הנגישות שלנו לדברים תהיה כמו הנגישות של האינטרנט, כמו דיברנו על זה גם עם שיתוף קבצים, שבעצם זה מאפשרים לאנשים שלא נמצאים במקומות מרכזיים להגיע למידע ולהגיע לתכנים ולהגיע ליכולת ללמוד דברים, ואם תהיה איזשהו חיבור כזה בין אינטרנט לבין תחבורה, ונגיע למקום חדש. ואני רוצה לסיים עם משהו, דיון שהתחיל, לא יודע אם אתה נתקלת בקמפיין הזה, קמפיין של מקדונלד. מסתבר שמקדונלד עלו בקמפיין מדיה חברתית שנקרא Mac Stories, Mac D Stories, שבעצם אפשר לאנשים לשתף, הם פנו לאנשים ואמרו להם בואו תשתפו את הסיפורים שלכם על MacD Stories, מקדונלד, סיפורים של מקדונלד, ובא לי תכף טוויט אחד שלקד את עיני, My mom died of E. coli in your hamburgers. E. coli, כן, חיידקים. Eating a quarter pounder volume meal makes me feel exactly the same as an hour of violent whipping. עכשיו, אלה זה פוסט, בלוגר, שאני מאוד אוהב, בלוגר, אדם מרתק, יובל דרוג, אלה זה לזה, והתחיל ויכוח שם, האם דרור תקף, זה אומר שהטעות של מקדונלדס, אני אבריכה שהם פתחו את זה, ושהם בכלל עשו פעילות כזאת, כי אף אחד לא אוהב מותגים, ואף אחד לא, זה הטיעון המרכזי שלו, ואני חלקתי עליו, זאת אומרת, אני חשבתי ש... הרבה אנשים אוהבים מותגים, בגלל זה הם... לא, אני לא בקטע של אוהבים מותגים, אני חושב שלתת לגולשים לדבר, זה דווקא דבר חיובי. מה שעושים עם זה אחר כך, מקדונלדס, אם מקדונלדס באמת גרמו לאי קולי, אם הם גרמו להרוג את אותה אימא, אתה יודע, אין מה להגן עליהם בהקשר הזה. אבל אני חושב שליצור דיאלוג ולא איזושהי אמירה, אתה יודע, מדיה גורו כזה, סושיאל מדיה גורו, ובאמת אמירה אמיתית, אני חושב שאם מותגים גדולים ינהלו שיחה כנה, באמת, יבואו להקשיב לטענות שלהם, אני חושב ש... וירצו באמת לשנות, זאת אומרת, ירצו, נגיד, כמו, אתה יודע, כמו הדמורה שזאת שנתת על עיריית ניו יורק, על הדבר הזה, על התחבורה בניו יורק, שהם מאפשרים לאנשים אחרים להיות שותפים בתהליך, ואני דיברתי גם בצורה אופטימית של... אתה יודע, היכולת לך לשבת בבית ולהצביע ולקחת חלק בהצבעות של העירייה שאתה שייך אליה ולבחור, לא יודע, ולהעלות הצעות חוק. אתה יודע, גם דיברנו אז עם הסושיאל ווש ועל הסושיאל פלאד, שפה אנחנו רואים סושיאל פלאד, אבל שבא מתוצאה שבאמת אין שיתוף אמיתי, ואני חושב בגלל זה התסכול הזה מול הפעילויות האלה, כי אנשים אומרים באמת אתם לא נותנים לנו באמת לשתף, אתם לא באמת מדברים איתנו, ואני חושב שצריך למצוא איזשהו איזון בין הסושיאל פלאד לבין הסושיאל ווש, איזשהו סושיאל סולידריטי או משהו כזה, זאת אומרת איזשהו פעילות שהמותגים באמת יקשיבו וינהלו שיחה אמיתית, ולא לא איזה מישמש, לא איזה ווש, לא איזה ווש של הדברים האלה. כן, אבל אני חושב שלפחות אם כמו עם הדוגמה עם הקמפיין הזה של מקדונלד, זה אם אתה תציע לאנשים להכניס שם טוויטים או פייסבוק פוסט או מה שלא יהיה באופן פתוח, אז אתה תמיד יהיה לך משהו כזה, זה משהו שאתה חייב לצפות אותו, זה תמיד יהיה לך את
את האנשים שלא ייקחו את זה ברצינות או יכתבו דברים שליליים, זה תמיד יהיה שם. אם אתה מדבר על, אתה יודע, לפחות להצביע, כמו שדיברנו על זה קודם, להצביע באופן פתוח, זה משהו ש, שגם יהיו תמיד את הדברים השליליים יותר או אנשים שלא ייקחו את זה ברצינות, אבל, אבל ה, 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 הרווח מזה יכול להיות הרבה יותר גדול מה, מהדברים הקטנים השליליים הללו. לא, אני רק חושב שבהקשר הזה צריך גם להיות, זה לא, אם אתה בא להקשיב, אז צריך לדעת שאתה בא להקשיב. זאת אומרת, אם יש לאנשים דברים גם רעים להגיד על המוצר שלך, כדאי שתשמע את זה מהם, אשר הם הלקוחות שלך בסופו של דבר. אז אתה יודע, צריך להתייחס אליהם, לתת להם את הכבוד ואת זה, ובאמת להקשיב. כן, אבל במקרה הזה של מקדונלדס הם פשוט אומרים שהאוכל שם הוא לא ביוק הדבר הכי מזין שיש, וזה לא חייבים להיות גאון בשביל להבין את זה. לא, אבל אני אומר, אם באמת היו אומרים, אני אתן לך דוגמה, נגיד היו לוקחים את המובן הזה של הסטונג של סולידריטי, לא יודע, עם באמת שיתוף של הגולשים, והגולשים אמרו, תשמעו, אנחנו רוצים שהאוכל הזה יהיה מזין יותר. נגיד, נגיד, הגולשים אמרו, תשמעו, אנחנו רוצים, היית מאפשר לגולשים לעשות וויקי מקדונלדס, וויקי מק. אגב, אני מכיר גולש אחד שמאוד אוהב מק נאגט. יש לו משקפיים, כן. אז אם הם היו מאפשרים לך לבנות נגיד את התפריט שלך, או מאפשרים לך להתערב גם בתפריטים צמחוניים או תפריטים בריאים של מקדונלד, ולא בווש, לא לרמות אותך, לא לצאת באיזה קמפיין שיווקי שהם בריאים, אלא באמת לבנות את זה. אני בוחר את האינגרידיאנט, את מוצרי היסוד של ההמבורגר שלי. וראיתי גם אחרי במקביל, יש ממש, אני חושב, אולי זה תמיד מתקפה על מקדונלד, שמשווים בין התמונות של המק לבין איך שזה בחיים. כן, אבל זה עושים עם הרבה מקומות של פאסט פוד. כן, שהם מראים לך איך זה בכלל ואיך זה וזה. אז אתה יודע, בעצם אני חושב שבאמת צריך להיות איזה דיאלוג יותר אמיתי. הרשת, ואני חושב שדווקא זה הכוח של הרשת, שהיא מאפשרת, אם אתה באמת רוצה ליצור דיאלוג, אז היא מאפשרת לך, בניגוד לכלים כמו טלוויזיה או כמו עיתון או כמו כאלה שהם בגדול היו חד צדדיות. זאת אומרת, מישהו אחד מדבר ומישהו אחד מקשיב, או מישהו אחד לקבל, באינטרנט יש... לא רק זה, גם הפידבק הזה בזמן אמת, כן. שהרשת מאפשרת את זה, ושמותגים צריכים לנצל את זה. מותגים צריכים לנצל, כי זאת הזדמנות, זה דרך להקשיב על המוצרים שלהם, לשפר את המוצרים שלהם, לשמור על הקהל שלהם, זה לא מה שאפשר לבטל. ונראה לי שפה אנחנו מסתיימים, אז תודה רבה, היה מעניין כמו תמיד, מקווה שככה המסנו אתכם בתוכן, ובידע ובכלים, אז תודה רבה, ונפגש בפעם הבאה, נתראות. נתראות.